ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד פרק בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. במפגש הקודם התחלנו להכיר את הסיפור המרתק של מגילות מדבר יהודה, החל מרגע הגילוי הדרמטי שלהן, עבור בדרך לא דרך שהתגלגלו בה עד שהגיעו חזרה לירושלים, ועד למאמצי השימור האדירים שמושקעים בהן. מאמצים שהתחילו עם נייר דבק ולוחות זכוכית, והגיעו עד סוכנות החלל האמריקאית ושימוש בבינה מלאכותית. אבל על מה בעצם כל ההתרגשות? מעבר לדרישת השלום החמה והמרגשת מלפני 2000 שנה, מה יש שם במגילות האלה? מי כתב אותן? מה אנחנו יכולים ללמוד מתוכן על המקורות והשורשים של היהדות של ימינו ביהודה של ימי הבית השני? ואיך זה משנה את מה שידענו או את מה שחשבנו שידענו עד היום? במילים אחרות, מה הופך את מגילות מדבר יהודה לאוצר הארכיאולוגי, ההיסטורי, התרבותי והדתי האדיר שהן? כדי לענות על השאלות האלה, אנחנו שמחים לארח כאן היום את פרופסור נועם מזרחי, חוקר מקרא וספרות בית שני, ראש החוג למקרא, ומנהל מרכז אוריון לחקר מגילות מדבר יהודה והספרות הקרובה להן באוניברסיטה העברית בירושלים. נועם הוא אחד מהחוקרים המובילים של המגילות, ובאופן ספציפי יותר, של מגילות קומראן. שלום נועם. שלום אפרת. אז אתה יודע, בפרק הקודם אנחנו פגשנו כאן את פנינה שור, מנהלת המעבדה ברשות העתיקות, והייתה לנו שיחה ארוכה על מגילות מדבר יהודה ככה באופן כללי, ואני בטוחה שגם לך יש הרבה מה להגיד על מגילות מדבר יהודה, אבל היום אנחנו נעשה זום אין כדי לדבר בעיקר על מגילות קומראן, ואולי נזכיר למעט הצופים שאולי לא לגמרי סיימו לראות את הפרק הקודם עד הסוף, במה מיוחדות המגילות מקומראן באופן ספציפי, ולמה אנחנו מדברים דווקא עליהן. כן. אז המונח מגילות מדבר יהודה הוא כמובן, כמו שרמזת, מונח כולל שמציין כמה אוספים שונים של טקסטים שהתגלו במדבר יהודה ובעצם גם באזור הנגב, מתקופות שונות ומהקשרים חברתיים שונים. האוסף העיקרי, ומהרבה בחינות המעניין, בכל אופן המעניין ביותר מבחינתי, אבל כמובן שיש עניין רב גם באוספים האחרים, זה האוסף שהתגלה במערות שסובבות את האתר שנקרא היום קומראן. כן? אף מגילה לא התגלתה בקומראן עצמה, כל המגילות התגלו במערות מסביב לקומראן, ויש ויכוח ארוך שנים בין הארכיאולוגים וההיסטוריונים, אם יש או אין קשר בין האתר לבין המגילות. תכף נצלול לוויכוח הזה כן. לרגע. והמגילות הללו מדובר באוסף של כמעט 1,000, כן? המספר הרשמי הוא כ-930 כתבי יד, אבל אם אנחנו הולכים למוזיאון או לרשות העתיקות, אנחנו לא רואים 930 פריטים, אנחנו רואים למעלה מ-25,000 קטעים וקטעי קטעים של מגילות. בעצם מדובר באוסף עצום של פירורים, מפירור ועד קטע משמעותי, שלאורך כ-70 שנות מחקר ובעבודה מאומצת של הרבה אנשים, החל משנות ה-50 ועד ימינו, שוחזרו בתור הקטעים של כ-930 כתבי יד שונים, והמשימה עדיין בעיצומה. זאת אומרת, כל הזמן אנחנו מזהים קטעים אחרת, משנים קצת את הסידור, לפעמים יותר מקצת, ובעצם משנים את המספר הכולל של המגילות. עכשיו, ה-930 האלה, או עשרות אלפי חלקיקי קטעים האלה, זה כל מה שנמצא במדבר יהודה, או שאתה מדבר ספציפית על קומראן? לא, אני מדבר אך ורק על קומראן. יש מספר גדול הרבה יותר של קטעים מעבר לקומראן. אנחנו מדברים על אתרים שונים. יש, באנגלית קוראים לאוסף הזה The Dead Sea Scrolls. אבל בעברית אנחנו לא אוהבים את הביטוי מגילות ים המלח, מכיוון ששום מגילה לא התגלתה בים המלח. אבל המבנה הגיאולוגי של מדבר יהודה הוא כזה שיש ודיות, נחלים שמובילים אל ים המלח, ולאורך הוודיות הללו נוצרו באופן טבעי ולפעמים גם מלאכותי מערות. במערות האלה, באתרים שונים במדבר יהודה, נמצאו מגילות ממגילות שונות. אני אזכיר למשל את איגרות בר כוכבא, גם הן שייכות לאוסף של מגילות בר יהודה. בעצם המגילה הקדומה ביותר שהתגלתה במדבר יהודה, התגלתה בוואדי מורבעת, וזה פפירוס מהמאה השביעית לפני הספירה. והטקסטים המאוחרים ביותר התגלו באזור ניצנה, שזה כבר לא בדיוק מדבר יהודה, אבל שם התגלו קטעי פפירוסים ותעודות אחרות מהתקופה הערבית הקדומה. יש לנו כ-1,000 שנים של טקסטים, אבל בשיחה הזאת אנחנו נתרכז בעיקר במגילות קומראן, אם כי אני לפעמים אפזור בכל זאת לאוספים האחרים. נכון, וזה לא במקרה באמת שאנחנו מדברים דווקא איתך על מגילות קומראן ספציפית, כי אתה חוקר מקרא. נכון. ואם יש משהו שמאפיין את האוסף בקומראן, זה באמת שהוא עוסק בעיקר ולא רק
מגילות מקראיות וסובביהן, נכון? אמת לאמיתה. אז באמת אנחנו, בשביל להתחיל להבין בכלל את האוסף הזה ואת החשיבות האדירה שלו, בואו נשאל איזושהי שאלה מקדמית. מי כותב את המגילות האלה? זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על, אתה יודע, זה לא שברי הלוחות שניתנו בסיני ומצאו אותם איפשהו. זה מגילות שנכתבו על ידי בני אדם, אז מי כתב אותם? כן. כדי להשיב על המי, צריך להתחיל ולהשיב על המתי. ואולי גם קצת משהו על האיפה. האוסף מקומראן הוא אחד האוספים הקדומים ביותר. אמנם אמרתי, יש מגילה מהמאה השביעית לפני הספירה, זאת אומרת, עוד תקופת המלוכה שהתגלתה בוואדי מורבעת, אבל בסך הכל זה היוצא מן הכלל. האוסף הקדום ביותר הוא באמת האוסף מקומראן. המגילות הקדומות ביותר הן מהמאה השלישית לפני הספירה. המאוחרות ביותר מקומראן, אמצע המאה הראשונה לספירה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעצם בתקופה ההלניסטית רומית, בפרק הזמן האחרון לקיומו של הבית השני. ומדובר באוסף גדול מאוד. זה נקודת המוצא שצריכה להיות לכל העניין. בעצם צריך לזכור שקומראן זה אתר די נידח. זה אתר נידח היום, הוא היה נידח עוד יותר בעבר. אני תמיד אומר שלא מגיעים לשם בעת העתיקה, אלא אם היה GPS מקולקל, או שמישהו ממש ממש רצה להגיע לאתר הזה. ודווקא במקום כזה, למצוא אוסף של כ1,000 מגילות, זה באמת דבר בלתי נתפס, או ספרייה עצומת ממדים. לא יכול להיות שכל הספרייה הזאת נוצרה במקום. חלקה היה חייב להגיע מבחוץ. למה? קודם כל בגלל הגודל. דבר שני, אמרתי שהמגילות הקדומות ביותר הן מגילות שנכתבו במאה השלישית לפני הספירה. בהנחה שיש קשר בין המגילות לבין האתר מקומראן, צריך לומר שרוב הארכיאולוגים היום סבורים שהאתר הארכיאולוגי בקומראן נוסד סביב שנת 100 לפני הספירה. זאת אומרת, סוף המאה השנייה, תחילת המאה הראשונה לפני הספירה. זאת אומרת, יש מגילות שקדמו לייסוד האתר. אלה לא המגילות שיכלו להיכתב במקום, אלו מגילות שהיו חייבות להיות מיובאות מבחוץ, אם כי כמובן, בזה אני לא אומר שכל המגילות בהכרח הגיעו מבחוץ, אין שום סיבה לשלול את האפשרות העקרונית, שגם נראית לי מעשית מאוד, שלפחות חלק מהמגילות הועתקו באתר. חלקן, אם כן, מקומיות, חלקן מיובאות, וזה כבר מראה לנו שהשאלה מי כתב אותם היא שאלה מורכבת. וצריך להוסיף למורכבות הזאת עוד מימד. כן? אנחנו מניחים שבאתר שישבה בקומראן, שוב, כשאני אומר אנחנו מתכוון לרוב החוקרים, אבל יש כמובן דעות שונות, בעצם אנחנו מניחים שבקומראן ישבה, או שזה היה מרכז קהילתי של קבוצה כיתתית, שהתקיימה בסוף ימי הבית השני, בתקופה ההלניסטית רומית, והיו לה דעות מיוחדות מאוד, שנדבר עליהן עוד מעט, אבל שוב, אנחנו רואים את הדעות המיוחדות הללו בקבוצה מסוימת של טקסטים, אבל לא בכל הטקסטים. בוודאי לא בספרי המקרא למשל. ספרי המקרא, כפי שציינת בצדק, תופסים נתח מאוד חשוב מתוך האוסף הזה. בין 20 ל-25% מכל כתבי היד שנמצאו בקומראן הם עותקים של ספרי מקרא. ובעצם יש שם עותקים של כל ספרי המקרא חוץ ממגילת אסתר. נכון. יש ספרים פופולריים מאוד, כמו תהילים, כמו ישעיה, שנמצאו בעשרות עותקים, ויש ספרים שכנראה פקדו אותם לעתים פחות נפוצות ולא נפגע בכבודם. לא, כן, לא נעשה להם שיימינג. כן, אבל מעבר לזה, כפי שציינת בצדק, הרבה מאוד מהחיבורים האחרים שנמצאו בקומראן נסמכים על המקרא, מצטטים אותו, משתמשים בו, בדמויות שבו, בעולם הדימויים שבו, ולכן ברור שהמקרא הוא בעצם המרכז הרוחני של הספרות הזאת. אבל מכיוון שהמגילות בחלקן לפחות לא נוצרו בקומראן או לא עתקו בקומראן אלא הגיעו מבחוץ, אם כי אנחנו לא יודעים להגיד מאיפה בדיוק, אז ברור שבעניין הזה המגילות שימצאו בקומראן הם חלון הצצה למה שקורה בתרבות של ארץ יהודה בימי בית שני באופן כללי יותר. וזה אולי החשיבות העיקרית של האוסף הזה, שנותנת לנו מבט מבפנים על העולם התוסס ואפילו הייתי אומר הגועש, של התרבות היהודית בימי בית שני, ולא רק של הקבוצה הכיתתית שישבה בקומראן, שאומנם היא כשל עצמה, גם היא מעניינת ומרתקת ביותר, אבל היא נותנת לנו פרספקטיבה מאוד מסוימת. אז באמת, עוד שנייה אנחנו נדבר על הכת הספציפית שישבה בקומראן, ומה אפיין אותה, ובעצם מי הם היו, וגם על זה יש מחלוקות. נכון. אבל באמת, עכשיו הרבה יותר ברור, למה שאלת קומראן כאתר, והמגילות, ומה הקשר בין האתר לבין המגילות. ולא לכולם ברור שיש אתר עצמאי, שנקרא קומראן,
וזה לא המערות שבהם נמצאו המגילות. אז יש פה שני אתרים, נכון. יש פה שאלה מה הקשר ביניהם. למה השאלה הזאת כל כך חשובה? ובאמת, אתה יודע, אנחנו כבר עוסקים פה בארכיאולוגיה, כבר איזה כמעט 2 עונות מלאות, ואני חושבת שזה אחד האתרים שיש לגביהם את המחלוקת הכי גועשת, אמוציונלית שראיתי. אני קראתי איפשהו שזה האתר שנחפר הכי הרבה, ושיש לגביו הכי הרבה מחלוקות למטר מרובע של חפירה איפשהו בעולם. האתר עצמו הוא אתר קטן למדי, צריך לומר את זה. שזה מדהים. כן, וזאת גם הסיבה שבעצם גם מבחינה ארכיאולוגית כמעט לא הסתכלו עליו עד גילוי המגילות בסוף שנות ה-40, אבל באמת הקשר האפשרי שלו למערות שבהן נמצאו המגילות, הוא בעצם מה שהופך את האתר הזה לאתר כל כך מיוחד. זאת אומרת, בעצם, רק אני אנסה לחדד, רק אחרי שגילו את המערות ואת המגילות שבתוכם והבינו מה יש במגילות האלה, פתאום נוצר עניין באתר. כן, זאת אומרת, האתר היה ידוע עוד קודם לכן, אבל פחות עורר עניין. צריך גם לומר, האתר הזה הוא אתר רב שכבתי, זאת אומרת, הוא התקיים, הייתה כנראה איזושהי מצודה שהתקיימה במקום הזה עוד בסוף ימי הבית הראשון, סוף ימי ממלכת יהודה, ואז הוא ננטש לתקופה ארוכה, ואז הוא נוסד מחדש, כאמור, סביב שנת 100 לפני הספירה, פלוס מינוס, כן, קשה מאוד לדייק בדברים האלה, וגם על כל התיארוך יש מחלוקת, אבל קיומו הארכיאולוגי, כנראה פחות או יותר עד אמצע המאה הראשונה לספירה, הוא קיום רצוף, אולי עם איזושהי הפסקה מסוימת בגלל רעידת אדמה שהייתה באזור, מה שאומר שהאתר הזה הוא בכל זאת, אמנם יש בו יותר משכבה אחת, אבל הוא לא כל כך נענה בקלות, הייתי אומר, למחקר ארכיאולוגי קלאסי של טילים. אין שם תל, יש שם בעיקר אתר. מה שמיוחד באתר מבחינה ארכיאולוגית, ואני אינני ארכיאולוג, כן, אני איש טקסטים, אבל מה שמיוחד באתר הזה מבחינה ארכיאולוגית זה שרוב המבנים שאנחנו רואים במקום הם מבנים ציבוריים. יש חדר, כנראה חדר אוכל, יש אולי חדר סופרים. לא יש... מצאו שם חדרי מגורים. נכון. וזה כשלעצמו כבר הייתה תעלומה לאורך שנים רבות. היום הדעה המקובלת היא שהאנשים שגרו באתר, אם גרו באתר, כנראה התגוררו בעיקר במערות מסביב, וזה מכיוון שאנחנו בכל זאת נמצאים על חוף ים המלח, 40 מעלות בצל. שיקולי מזג אוויר. שיקולי מזג אוויר, הרבה יותר נעים וקריר במערות, אבל כנראה שאנשים הגיעו לאתר לפעילות הקהילתית שלהם, ועצם זה אגב, גם זו תופעה מעניינת, שיש לנו כאן אתר קהילתי, מתוך הטקסטים אנחנו רואים חלק מסדרי החיים שלהם, מהתקנון שלהם לחיים המשותפים, אנחנו רואים שזו הייתה קהילה שקצת התנהלה במובן מסוים כמו קיבוץ לפני עידן ההפרטה, והחוקרים הראשונים שחפרו באתר, חוקרים צרפתים וקתולים, כל ביבליק, בית הספר הצרפתי לחקר המקרא והארכיאולוגיה שנמצא במזרח ירושלים, עד עצם היום הזה, שיש להם, זה בית ספר דומיניקני. אז גם הם ראו באתר הזה איזשהו סוג של מנזר קדום, כן, תפיסה או המשגה שממשיכה להשפיע עד עצם היום הזה. קצת השליחו את העולם שלהם על האתר, זה עוד משהו שגילינו פה, בלי לפגוע באף ארכיאולוג. כולנו עושים את זה כל הזמן. כן. כן, אמרתי קיבוץ, זה כבר השלכה, מנזר זו השלכה אחרת, אבל זה ברור שיש כאן אתר מיוחד במינו מבחינת הארגון החברתי שמשתקף בו. המגילות עצמן גם הן בעצם, אני אמרתי זה אוסף אחד, אבל האמת היא שגם זה אוסף מורכב יותר ממה שנראה במבט ראשון. רוב המגילות התגלו במה שאנחנו קוראים מערה מספר 4, המספרים הם לפי סדר הגילוי. זאת מערה שאי אפשר להגיע אליה בלי לעבור דרך תשומת הלב של האנשים שגרים באתר, זה ממש מול. וזה מה שהצית בעצם את הדמיון על הקשר הגדול בין האתר לבין המגילות שנמצאו בתוך המערות. נכון, אבל יש עוד מערות, ובכל מערה יש אוסף קצת אחר מבחינת הפרופיל הטקסטואלי שלו, כן? אז המגילות הראשונות הגיעו כמובן ממערה מספר 1, ובעצם לכל המגילות שהתגלו במערה 1, יש עותקים מקבילים במערה מספר 4, לדוגמה. אז יש קשר בין שתי המערות האלה. לעומת זאת, במערה מספר 7 נמצאו אך ורק טקסטים יווניים. אז, ואנחנו רואים אם כן שזו מערה שהיא נראית קצת מנותקת ממה שקורה ב-1 ו-4. במערה מספר 3 נמצאה מגילת הנחושת. מגילת הנחושת היא משהו מיוחד במינו, שונה מכל דבר אחר. היא כתובה על נחושת ולא על קלף או על פפירוס. היא כתובה בכתב אחר, הלשון שונה לחלוטין, היא הרבה יותר דומה ללשון חז"ל מכל מגילה אחרת מקומראן,
והיא גם, התוכן שלה הוא מוזר ביותר, זו רשימת תוצרות שהוטמנו במדבר יהודה באתרים שונים, חפש את המטמון, יש מי שמחפש אותה. זה לא טקסט מקראי, זה לא טקסט סובב מקראי, וזה לא איזשהו תקנון של קאט, של חיים או משהו כזה, זה משהו בדיוני, או שכן או שלא. אנחנו לא יודעים, אבל היא שונה לחלוטין באופי הטקסטואלי שלה מכל דבר אחר, והיא נמצאה גם בנפרד משאר הממצאים שנמצאו באתר. אז אנחנו רואים שלכל מערה במובן מסוים יש ביוגרפיה קצת מיוחדת ותוכן מיוחד משלה, אבל בדרך כלל כשאנחנו מדברים שוב על מגילות, אנחנו מדברים בעיקר על מגילות קומראן, כשאנחנו מדברים מגילות קומראן, בעיקר אנחנו מדברים על המגילות שהתגלו ב-1, 4 וגם במידה מסוימת 11. עכשיו, המערה הזאת, מערה מספר 4, שאליה אין גישה אלא מהאתר, דווקא בה נמצאו יותר מגילות שמעידות על קשר לאתר או לכת מסוימת, לאורח חיים, או שלאו דווקא. הייתי אומר, התגלו בה יותר טקסטים כאלה, אבל פשוט מכיוון שהתגלו בה יותר טקסטים. כן, מתוך 25,000 פרגמנטים שהזכרתי קודם, 15,000 התגלו במערה 4. אז אנחנו רואים שיש כאן מערכת מורכבת. חלק מהקשר הארכיאולוגי בין האתר למערות הוא גם הקרמיקה שנמצאה בחלק מהמערות, שכן לפי דעת הארכיאולוגים שמטפלים בעניין הזה, קשורה לקרמיקה שנמצאה באתר עצמו. אבל אני חושב שמעבר לשאלות הארכיאולוגיות שהן חשובות מאוד כשל עצמן, אני חושב שזה די קשה לדמיין שבסוף ימי הבית השני מתקיים במקביל אתר שיש בו חיים קהילתיים, והטמנה של מגילות במערות שסובבות את האתר. שהם לא קשורים אחד לשני. כן, זה נראה לי פשוט נוגד את השכל הישר. הכל אפשרי, צריך להגיד, אבל אני חושב שנקודת המוצא צריכה להיות שיש קשר, והמוציא מחברו עליו הראייה. לגבי אז אני רק אציין שבאמת למען היושר הזה, שבאמת יש תיאוריות ויש ארכיאולוגים שאומרים שזה היה בית יוצר של קרמיקה, ויש חוקרים שאומרים שזה היה איזושהי אחוזה כפרית, ויש, זאת אומרת, יש כל מיני תיאוריות. אגב, סתם במוחי ההדיוטי, זה נראה לי שחלקם לא בהכרח סותרות אחת את השנייה, זאת אומרת, חלקם יכולות לחיות במקביל זו עם זו. נכון, אבל אני חושב עוד פעם, האופי הקהילתי של האתר, העדויות, ההתאמה, החלקית לפחות, לעדויות הטקסטואליות, כל הדברים האלה מראים לנו שאכן ישבה שם קהילה מיוחדת במינה, וחלק מהטקסטים מתארים לנו קהילה שחיה חיים של שיתוף הון, חיים שמוקדשים ללימוד ולחיים רוחניים, נקרא להם כך, שיכולים להתאים למה שאנחנו רואים באתר. ויש, אפשר להזכיר את שרח היחד, נכון? זה סוג של תקנון של הקהילה הזאת. ובוא רגע נשים על השולחן עוד מילה, כאילו שהיא זה, שמייצרת את המשולש הזה בין המגילות בקומראן לבין אתר קומראן, לבין הצלע השלישית במשולש, שזה האיסיים. כן. או נגיד את ממש, נקרא לילד בשמו, לילדים בשמם. כן. למה דווקא האיסיים? כן. אז האיסיים, אנחנו כאן מכניסים עוד מונח אחד ששייך למערכת של מונחים שידועה לנו ממקור שלישי, והוא בעצם חיבורים היסטוריים והיסטוריוגרפיים מימי הבית השני ותקופה קצת מאוחרת יותר, שנשמרו בעיקר ביוונית, בראש ובראשונה כתבי יוסף בן מתתיהו שנכתבו ביוונית, וגם היסטוריונים רומיים ויווניים שכתבו על ארץ יהודה. ההיסטוריונים היווניים והלטיניים מאוד אהבו אתנוגרפיה, מאוד אהבו לכתוב על עמים ברברים. אנחנו היינו עם ברברי מעניין במיוחד, מסיבות דתיות דווקא. היהודים נתפסו כעם מעניין מכיוון שהיהודים עצמם מעידים על עצמם, ואנחנו גם יודעים את זה ממקורות אחרים, שבמקדש המרכזי שלהם בירושלים הוא מקדש ריק לחלוטין, אין בו שום פסל בניגוד לכל מקדשי העולם הקדמון, ויש לנו קצת ידיעות על החברה היהודאית, אבל זה מבט כמובן מבחוץ, מבט של צופה זר. יוסף בן מתתיהו, שאומנם הוא צופה מבפנים, יוסף בן מתתיהו הוא בן המאה הראשונה לספירה, אבל הוא כותב ביוונית עבור קהל זר. והוא בעצם, כשהיום הוא מתאר לנו את החברה היהודית של התקופה החשמונאית והרומית, הוא מציין שיש 3 תנועות, כן, תנועות שהן גם אידיאולוגיות, גם פוליטיות, גם חברתיות, עיקריות בחברה היהודאית, החל מימי מלכי בית חשמונאי, והוא מציין אותן בתור הפרושים, הצדוקים והאיסיים.
שלכל אחת מהן יש פרופיל קצת שונה, הן נבדלות זו מזו בהשקפת העולם, הפרושים הרבה יותר קרובים להמוני העם, הצדוקים הם יותר קרובים לאליטה הכהנית, והאיסיים זאת הקבוצה שבמובן מסוים מרתקת אותו הכי הרבה, כי הם היו הכי אקזוטיים, הם קבוצה של אנשים שבוחרים בדרך חיים רוחנית, ידועים בכוחות המרפא שלהם, ידועים בכוחות חיזוי העתידות שלהם, והוא גם מספר במידה מסוימת של פירוט על כמה ממנהגיהם. הם חיים קהילתיים, יש ביניהם כאלה שמתנזרים כליל מנישואין, יש כאלה שנישאים ומולידים ילדים, אבל רק לצורך קיום מצוות פרו ורבו, והוא מספר בפירוט על אורחות חייהם המיוחדים. והנה, כאשר התגלו המגילות, ובמיוחד כאשר התגלתה המגילה שהזכר, צריך היחד, שבין השאר כוללת תקנון סדרי החיים של קבוצה כיתתית, אולי אותה קבוצה שישבה בקומראן עצמה, התברר שיש דמיון ממש מדהים בין אורחות החיים שמתוארים בסרח היחד, לבין אורחות החיים שמתאר יוסף בן מתתיהו. אני מדגיש שמדובר בדמיון ולא בזהות מוחלטת, מכיוון שהיו חוקרים שהדגישו יותר את הדמיון, והיו חוקרים שהדגישו יותר את ההבדלים. אבל אני חושב שצריך להסתכל על זה במידה מסוימת, כמו שאנחנו משתמשים היום במונח כללי כמו חרדים. כן? אז אנחנו אומרים חרדים, וחילונים כאשר אומרים חרדים, הם רואים... כולם אותו דבר. כולם אותו דבר, בדיוק. אבל בתוך החברה החרדית עצמה, יש הרבה מאוד קבוצות, תת קבוצות, שמתנגדות זו לזו, יש דינמיקה חברתית מאוד מורכבת, יש קבוצות שלא יסכימו לשבת אחת ליד השנייה באותו בית כנסת, או אפילו לאכול אחת עם השנייה. מאוד יכול להיות... ואולי הם אפילו לא מכנים את עצמם חרדים בשיח הפנימי שלהם. נכון. אלה חסידים, אלה ליטאים, אלה מהחסידות הספציפית הזאת, אלה... בדיוק. אז אפשר לומר שאיסיים אולי, כן? אבל זה לא בלתי אפשרי, ואני חושב שאפילו די מתקבל על הדעת, שאיסיים היה מין כינוי כזה. המונח איסיים... כינוי כללי, כאילו כמו כן. חרדים? כן. אף מגילה מקומראן לא משתמשת במונח איסי. אבל צריך גם לומר, אף מגילה מקומראן לא משתמשת לא במונח פרושי ולא במונח צדוקי. אז אלה מונחים שיוספוס משתמש בהם, יוספוס הוא יוסף בן מתתיהו, משתמש בהם כדי לתאר את ההרכב התרבותי והחברתי של החברה היהודאית לזרים, אבל בתוך הטקסטים עצמם אנחנו לא רואים את הדבר הזה. בתוך הטקסטים ימי בית שני, כן? צדוקים ופרושים, כן, מונחים שמופיעים אחר כך בספרות חז"ל. אז יכול מאוד להיות שאיסיים זו הייתה מין תנועה רחבה יחסית, שבתוכה היו קבוצות שונות, אחת מהן יכולה להיות הקבוצה שישבה בקומראן, אבל צריך גם לזכור עוד דבר אחד, שזה כאשר יוספוס מתאר את המספרים של התנועות הללו, הוא מדבר על אלפים בודדים. כן? אז לא מדובר בתנועות... תנועה המונית שסחפה את יהודה. נכון. מדובר בתנועות יחסית קטנות, שהייתה להן תמיכה משתנה באוכלוסייה הרחבה יותר, אבל האוכלוסייה הרחבה יותר לא הייתה בהכרח מזוהה עם אחת משלוש התנועות הללו. היא גם די החליטה לפרוש, בניגוד לשמה שהיא לא הפרושים. נכון. היא החליטה לפרוש מהמיינסטרים, כאילו איפה שחי בלב של יהודה, ולחיות שם במקום הזה שהגדרת אותו כחור שרק ווייז מקולקל מביא אותך אליו. כן, אז הייתי אומר, זאת קבוצה, שמאוד יכול להיות שהיא שייכת לתנועה האיסאית, אבל אין בזה ביטחון גמור. אני גם חושב אגב שלהבנת הטקסטים עצמם זה לא הכרחי, הזיהוי הזה, אם כי אני כן סבור, כמו שוב, רוב החוקרים, לא כולם, שאכן מדובר באיסאים או סוג מסוים של איסאים, והדבר הזה, אם בכל זאת יש קשר בין האיסאים לבין התנועה הזאת, או הקבוצה הזאת שיושבת בקומראן ואחראית להטמנת הטקסטים ואולי גם לכתיבת חלקם, אז אנחנו יכולים ללמוד מהתיאורים של יוספוס על הטקסטים ולהפך. אבל אפילו אם אנחנו לא מסכימים לזיהוי הזה, עדיין אנחנו רואים בעצם שגם מהטקסטים וגם מהתיאורים של יוספוס עולה תמונה מאוד מעניינת לגבי הדינמיקה החברתית שארץ יהודה משקפת בתקופה הזאת. אנחנו מדברים על דינמיקה כיתתית. זאת אומרת, אין הסכמה על שום דבר עקרוני. וככל שהשאלה היא חשובה יותר, נוגעת יותר בליבת הזהות התרבותית, הדתית, הלאומית, החברתית וכן הלאה, ככה יש יותר תשובות ויותר מחלוקות ויותר ויכוחים, כן, אם תרצו, במושגים מודרניים אנחנו נגיד ויכוח מיהו יהודי, אבל זה מעבר לוויכוח מי יהודי, זה מיהו בכלל כל דבר מהו וכל יהודי, עניין. מהו יהודי, נכון. כן, זה יותר מאשר מיהו, מה הרעיונות שמגדירים את ה... נכון. אז באמת אנחנו תכף נגיע לדבר המרכזי, אני חושבת שהוא הרעיונות, אבל אמרת, אתה חוקר מקרא, אתה לא ארכיאולוג, נכון. אתה בעצם עוסק בטקסטים. כן. אז איך מתוך הטקסטים ומתוך חקר הטקסט יודעים לענות על השאלות האלה, של מי הם היו ומאיפה הם באו ומה הם עשו שם?
אני חושב, זה נכון באופן כללי לגבי חקר העת העתיקה, צריך לזכור שהעבר עבר. זאת אומרת, אנחנו... זו תובנה חשובה, לא כולם זוכרים את זה. זה לא טריוויאלי, זה נשמע טריוויאלי, אבל בעצם העבר באמת חלף ואיננו, וכל מה שנשאר לנו הם שרידים קטנטנים. אפילו 1,000 שרידים של 1,000 כתבי יד, זה מעט מאוד ביחס להיקף הפעילות הספרותית של העת העתיקה. רק מעט שרד, וגם ממה ששרד הרוב עבד. אז אנחנו נמצאים כאן במצב של קרחון, כן? זאת אומרת, אנחנו רואים את קצה הקרחון, ומה שמתחת לפני המים, שזה הרוב, אין לנו שום דרך להגיע אליו. אבל אנחנו עושים את המקסימום כדי לעשות אינטגרציה של ידע ממקורות שונים. כאשר יש לנו טקסטים, אז יש לנו אפשרות לחדור פנימה לתוך העולם הרוחני של הכותבים. הארכיאולוגיה נותנת לנו מבט לתוך ההיבטים החומריים, הייתי אומר. חלק מהאתגר, למשל, במחקר של מגילות דבר יהודה כאמור, זה לנסות להבין אילו מגילות הגיעו מבחוץ, אילו מגילות נכתבו בפנים. ובעניין הזה נעשו שוב ניסיונות מניסיונות שונים לשלב דיסציפלינות שונות ולנסות להבין איך לעשות את החלוקה הזאת, לפחות באופן גס. אף פעם לא נוכל באופן מדויק למיין כל פרגמנט. אבל אני רוצה למשל להזכיר שני ניסיונות, אחד שעשה אחד ממוריי החשובים, פרופסור עמנואל טוב, אחד שאני הייתי בעצמי מעורב בו. עמנואל טוב, החל משנות ה-80, עמנואל טוב צריך להגיד, היה אחראי לפרסום, מפעל הפרסום של מגילות דבר יהודה, הוא זה שהצליח להביא את המפעל הזה לידי סיום, הפרסום המדעי של כל קטעי המגילות, וגם הוא חוקר מקרא, ובמיוחד חוקר נוסח המקרא, וכאשר הוא עבד על הטקסטים האלה לאורך שנות ה-90, הוא שם לב שחלק מהטקסטים מתאפיינים בתכונות שאנחנו אומרים תכונות לבלריות, מאפיינים של מנהגי הסופרים שהם חלקם מיוחדים. כן? אז מנהגי סופרים זה יכול להיות שיטת הכתיב, כתיב מלא, כתיב חסר, האופן שבו מעצבים את הטקסט על פני הדף, האם משתמשים בסימני סופרים מיוחדים בשוליים, והוא התחיל לאסוף לעצמו את כל התכונות האלה. כאילו איזשהו חותם אישי של מי שכתב ממש פיזית את המגילות הספציפיות. כן, מין טביעת יד סגנונית ועיצובית, אם אפשר לומר, של הסופרים הללו, אבל היא לא רק אישית, מכיוון שהתגלתה במאות מגילות, אז ברור שהיא גם טביעת יד חברתית של קבוצה מסוימת. ואחרי שהוא אסף את כל הנתונים הללו, הוא הצליח לראות שבעצם השילוב של כל המנהגים הללו מאפיין חלק מהטקסטים ולא את כולם. אז אולי אתה יכול לתת לנו כמה דוגמאות לסגנונות שונים של סופרים. כן, אז ההבדלים במנהגי הסופרים מתחילים בצורות הכתיב. כן? אז למשל יש סופרים שמאוד אוהבים כתיב מלא. את המילה כל, כן, everything או anything, הם כותבים מלא, אבל לא רק את המילה הזאת, אלא אפילו את המילה לא, מילת השלילה, הם לא מסתפקים בלמד א', אלא תוקעים ו' באמצע. והם עושים מאמץ גדול מאוד לתעד בעצם באמצעות הכתיב את אופן הקריאה של הטקסט. נוסח המסורה למשל של המקרא, הנוסח שאנחנו משתמשים בו, לא כל כך נדיב כלפי הקוראים. הכתיב שלו מאוד חסר, וזה מכיוון שהוא מניח שבעצם הקוראים כבר יודעים את הטקסט. יש מסורת קריאה שמלוות את הטקסט, והטקסט הוא רק תזכורת למה שצריך לומר. לעומת זאת, הסופרים האלה שמשתמשים בכתיב מלא דמלא, הם סופרים שבעצם מניחים שהקוראים צריכים עזרה. עוד לא יודעים. צריכים עזרה. כן. אבל יש עוד מנהגי סופרים, למשל שימוש בסימני סופרים מסביב לטקסט, כדי לציין כל מיני נקודות שכדאי לשים לב אליהם. יש לנו למשל במגילת ישעיה השלמה מקומראן, שהיא מגילה שדוגמה אופיינית לסגנון הזה, יש בה סימני X, קווים מאוזנים שנסמנו בשוליים, לפעמים כל מיני איתורים מורכבים שאנחנו לא לגמרי מבינים את משמעותם, שסומנו בשוליים מימין ומשמאל לטקסט עצמו, כדי להסב את תשומת הלב לדברים מסוימים שיש בפנים. יש פרופורציות מסוימות ביחס בין הטקסט הכתוב לשוליים. ככל שהשוליים רחבים יותר, אז הטקסט הוא מפואר יותר, כן? כי יש יותר בזבוז של שטח כתיבה, ועוד מנהגי סופרים כיוצאים באלה, כל אלה תופעות שאפשר למיין אותם. אני גם מדגיש, זה לא רק עניין של כתיב מלא בכלל, אלא כתיבים ספציפיים, למשל המילה הזאת, למשל המילה לא, למשל המילה כי, שנכתבת לא סתם כף י' אלא כף י' א', כן? כי כדי ששום מילה לא תהיה קצרה מדי. אז כל המכלול הזה מאוד אופייני לטקסטים מסוימים, ונעדר לחלוטין מטקסטים אחרים. זאת אומרת, הוא בעצם פיתח שיטת מיון נכון. של הטקסטים, לפי השיטות, אני אגיד, פילולוגיות, או
הספציפיות שהוא זיהה לאורך המחקר שלו. בדיוק, והשיטה הפילולוגית הזאת בעצם הצליחה להבחין שיש קבוצה גדולה של טקסטים, שכוללת כמעט את כל הטקסטים הכיתתיים, זאת אומרת אלה שתוכנם מעיד עליהם שהם משקפים את עולמה הרוחני של קבוצה כיתתית. זאת אומרת, לא ספרי מקרא, לא ספרות פרשנית של המקרא, אלא בעיקר, או אולי כן? גם. אוקיי. יש אפילו ספרי מקרא שהועתקו בשיטה הזאת. אוקיי. אבל הייתי אומר, רוב הטקסטים הכיתתיים המובהקים כתובים בשיטה הזאת, ורק מיעוט לא כתוב בשיטה הזאת. לעומת זאת, רוב הטקסטים שאינם כתובים בשיטה הזאת, אלא במגוון רחב של שיטות אחרות, אין בהם כמעט טקסטים כיתתיים, יש בהם טקסטים אחרים. מקרא, ספרות חיצונית אחרת בת התקופה, אבל לאו דווקא טקסטים שמשקפים את האידיאולוגיה המיוחדת הקיצונית של הקבוצה. אז מה לומדים מזה? אז זה כבר נתן לנו, והוא הציע שהשיטה המיוחדת הזאת, הוא קרא לה אסכולת הסופרים של קומראן, שוב, מתוך הנחה, קומראן כמשל, כן, לאו דווקא נכתבו באתר עצמו, אלא בידי הקבוצה החברתית שגם ישבה באתר. טוב, חלפו כמה שנים אחרי הדבר הזה. אני הייתי מעורב בפרויקט אחר לחלוטין, יחד עם פרופסור עודד רחבי מאוניברסיטת תל אביב, גנטיקאי מאוניברסיטת תל אביב, עשינו מחקר על ה-DNA של המגילות. רוב המגילות, כמו שציינתי, כתובות על קלף. וקלף זה אור של בעל חיים, לכן זה חומר שיש לו DNA, ואפשר לנסות לפצח אותו. זה בכלל זה מחשבה מדהימה, כאילו, שלקלף יש DNA. התחלנו משאלה מאוד פשוטה. כן, אמרנו, יש פה אלפי קטעים שאנחנו עדיין לא יודעים למקם אותם כמו שצריך, זה פאזל עצום שצריך לנסות לפצח אותו. אם נצליח לגלות שלשתי חתיכות יש DNA זהה, נוכל להגיד שהן שייכות לאותה יריעת אור לפחות. וגם הצלחנו לעשות את זה, אבל דרך המחקר הזה פתאום הגענו לכל מיני תובנות אחרות לחלוטין. אנחנו דגמנו כ-40 חפצי אור ממדבר יהודה, מתוכם כ-30 קטעי מגילות, כמובן בשיתוף רשות העתיקות שאמונה על שימור הטקסטים הללו. ומה שהתברר לנו להפתעתנו, אחרי שמיצינו את ה-DNA והצוות, כן, צריך להגיד, היו פה מעורבים עוד גופים בארץ ובעולם. גם להגיד את DNA, אנחנו דיברנו על זה עם פנינה, זה כזה היה אבק של, נכון, זה היה משהו כל כך עדין, שמזה הוציאו את ה-DNA, חס וחלילה לא לפגוע בחלקיקים האלה ובאור ובזה. נכון. מדובר באמת, לפעמים התמודדנו עם אבק של מגילות ולא עם קטעי מגילות. כמובן, קשה לדעת מראש, בכלל במחקר DNA עתיק, רוב החומר הגנטי שמקבלים הוא זיהום, אז צריך לעשות מה שהם קוראים לפלטר הגנטיקאים, זאת אומרת, לסנן החוצה את כל הזיהומים, שזה כמעט 90% מהחומר, ואז עם המעט שנשאר לנסות להבין מה, כן, מה הייתה החיה שמאורה הופקה המגילה. ומה שהתברר לנו להפתעתנו, כשהסתכלנו על התוצאות וניסינו להבין מה ההיגיון של מידת הקרבה או הריחוק של הקטעים השונים זה מזה, התברר לנו שיש קבוצה של קטעים שגנטית מאוד קרובים אחד לשני, וקבוצה אחרת של קטעים שהם מרוחקים ונזרקים לכיוונים שונים. הם לא קרובים בהכרח אחד לשני, אבל הם נזרקים במידה שווה החוצה מהקלאסטר, מהצבר של הקטעים הקרובים זה לזה. וכשניסינו להבין מה משותף לקטעים הקרובים זה לזה, מבחינת התוכן לא היה בהם הרבה מן המשותף, היו שם גם קטעי מקרא וגם קטעים של חיבורים אחרים. אבל אז פתאום שמנו לב שהם תואמים את החלוקה שהציע עמנואל טוב לפני 20 שנה, לגבי ההבחנה בין אסכולת הסופרים של קומראן למגילות שלא נכתבו באסכולה הזו. זאת אומרת, צריך לסייג את זה, זה רק ורק בהסתמך על המדגם החלקי שהיה לנו, וככל שנגדיל את המדגם יהיו לנו תוצאות יותר ספציפיות ואולי יותר מורכבות, אבל לפחות לפי המדגם שהיה לנו יוצא שיש בסיס ביולוגי להבחנה הזאת שהוצאה מטעמים פילולוגיים. זאת אומרת, הטקסטים שקרובים זה לזה מבחינת סגנון הסופרים, הם גם טקסטים שהופקו... מאותה משפחה של DNA של כבשים, זאת אומרת, זה מאותם יריעות בעצם. מאותו אולי עדר או עדרים קרובים של כבשים, אבל יש מקור משותף למגילות הקלף שעליהם נכתבו הטקסטים הללו, מה שמאוד מחזק את עצם המיון. אז עכשיו יש לנו שתי דרכים משלימות ובלתי תלויות זו בזו, שמראות לנו שאכן היו מגילות שפוטנציאלית הועתקו במקום או במרחב החברתי, שגם שייך למקום הזה, ויש לנו מגילות שכנראה הגיעו מבחוץ, אם כי אין לנו מספיק חומר משווה, כן, לו היו לנו מספיק כבשים קדמוניות שיכולנו לדגום מהגליל, מירושלים, מאתרים אחרים, היינו אולי יכולים להגיד מאיפה בדיוק הם הגיעו. אבל אין לנו, ואין לנו מכיוון שחומר אורגני נשמר ברמה שמאפשרת בדיקות כאלה, בעצם כמעט רק במדבר יהודה. אז כאן אנחנו מוגבלים גם למה שתנאי הטבע מאפשרים שימור,
אבל תראו, הבדיקות האלה, אלה בדיקות שלא היו אפשריות אפילו לפני 5 שנים. כן, נעשו בדיקות DNA על המגילות כבר בשנות ה-90, צריך להזכיר, פרופסור גילה כחילה ברגל עשתה מחקר חלוצי על ה-DNA של המגילות כבר בשנות ה-90, אבל כמובן לא עמדה לרשותה הטכנולוגיה שמאפשרת את התובנות שאנחנו מקבלים היום, ומי יודע מה יהיה בעוד 5 שנים, אולי נצליח למצוא DNA מעצמות שנשמרו בתנאים גרועים גם באתרים אחרים בארץ ישראל. המעניין הוא שדבר אחד כן אפשר לדעת שמצאתם שם שהיה מפתיע, אני חושבת, זה שחלק מהמגילות נכתבו על אור של פרה. נכון. ואז זאת דווקא הוכחה, בלי לדעת מאיזה משפחה של פרות היא הגיעה. נכון. זאת בוודאי לא פרה שחיה בקומראן. נכון. כן, גידול בקר הוא, הכל אפשרי אמרתי, אבל יש דברים שהם יותר סבירים ופחות סבירים. מדבר יהודה מאפשר גידול צאן, בעיקר עיזים, אבל גם כבשים, אבל גידול בקר הוא קשה מאוד לדמיין. זה מצריך המון משאבים שקשה מאוד למצוא במדבר יהודה, בוודאי במקום כל כך נידח כמו קומראן, ולכן מגילה שנכתבה על אור פרה, כמעט בהכרח צריך להניח שהיא הובאה מבחוץ. במקרה המסוים הזה גם מדובר בעותק של מגילה של ספר ירמיה, שהיא עתיקה יותר, עוד פעם, עתיקה יותר מהאתר של עצמו. קומראן. אז שוב יש לנו כאן הצטלבות של נתונים שמאפשרת לנו להניח שמדובר במגילה מיובאת מבחוץ, יש לה גם אופי טקסטואלי מעניין ושונה ממגילות אחרות של ירמיהו, כך שאנחנו רואים שבעצם הכוח של המחקר, הייתי אומר בעניין הזה, זה שילוב הפרספקטיבות. זה לא רק המחקר הארכיאולוגי או הטקסטואלי או הפילולוגי או הביולוגי, אלא שילוב הפרספקטיבות זה מה שנותן כוח למסקנות המשולבות, והכל כדי לנסות לייצר תמונה היסטורית עשירה יותר ומורכבת יותר, שתיתן לנו תובנה פנימה לתוך מה שקורה בתקופה הזאת. עכשיו, החיבור בין המיקום שהמגילה עצמה, האור, הגיע ממנו, לבין מי כתב את התוכן שלה, הוא הכרחי? זאת אומרת, יכול להיות שאולי הביאו מגילות ריקות מחוץ לקומראן ופשוט כתבו אותם בקומראן? זה אפשרי כמובן תיאורטי. יש כאן עוד היפותזה שצריך להוסיף. הקשר בין החומר לבין התוכן הוא לא קשר חד-חד ערכי. ובוודאי צריך להניח שגם יתקיים מידה מסוימת של מסחר באורות. אני גם ראיתי באיזשהו מקום שנמצאו גם בחלק מהמערות מגילות ריקות. זאת אומרת, רק אור מגולגל בלי טקסט עליו. כן, יש לנו קטעים שהם ריקים, כן. אבל זה יכול לנבוע מכמה דברים. בוודאי גם היו יריעות אור, כל יריעה לפני שכתבו עליה הייתה בהכרח ריקה, אבל צריך להגיד שגם כל מגילה כתובה השאירו חלק בלתי כתוב בתחילתה ובסופה, לפעמים רק בהתחלה או רק בסוף, לפעמים בשני המקרים, וזה מכיוון שיהיה אפשר לגלגל אותה בצורה יעילה, וחלק מהקטעים הריקים יכולים להשתלח. התחלה או סוף. בדיוק. וזה קשור לבעיה גדולה אחרת שיש לנו בחקר המגילות, והיא שרוב הקטעים לא התגלו בחפירה ארכיאולוגית מסודרת, אלא הם בעצם התגלו בידי בדואים שהביאו את הקטעים הללו לידיעת החוקרים שישבו מוזיאון רוקפלר במהלך שנות ה-50. ולכן אנחנו לא מוצאים את הקטעים באתרם, אנחנו לא יודעים מה היה היחס המקורי, הפיזי בין הקטעים השונים, אלא החוקרים הראשונים התמודדו עם הר של קטעים, ואמרו לעצמם, טוב, עכשיו צריך לסדר את זה. ואז הגיע עוד הר של קטעים, ואמרו, אוי ואבוי, גם את זה צריך לסדר. וזה חלק מהאתגר שאנחנו מתמודדים איתו עד עצם היום הזה. המיון של הפאזלים האלה הוא אתגר שממשיך להתקיים. שאלת מאיפה הגיעו הטקסטים, ומה הייתה בעצם הפריסה הגיאוגרפית שלהם, האם הם נכתבו כולם במקור, הגיעו מבחוץ, היא קשורה, אי אפשר יותר לברוח מלדבר על התוכן. כן. על מה נמצא בתוך המגילות האלה? כי השאלה האם זה משהו מאוד מאוד מקומי, וזה כת אזוטרית כזאת שקיימת רק באתר הספציפי הזה, או שזה טקסטים שיש להם תפוצה הרבה יותר רחבה, היא שאלה דרמטית כשמבינים מה התוכן שיש במגילות האלה. צריך לזכור שבתנאים של העת העתיקה, הם מאוד שונים מהתנאים שלנו היום. זאת אומרת, קודם כל, האוריינות הייתה נמוכה יותר. זאת אומרת, מלכתחילה ידיעת קרוא וכתוב לא הייתה נפוצה כפי שהיום, אם כי בוודאי הייתה נפוצה יחסית בקרב החברה היהודית יותר מאשר בחברות אחרות סובבות. גם בגלל המטען הדתי, שיש לה יכולת לקרוא טקסטים כמו ספרי המקרא, אבל עדיין היא מוגבלת. ומעבר לזה, ההתפנות לקרוא ולכתוב מצריכה הקצאת משאבים חברתית. לכן, ההנחה הבסיסית שלנו היא שטקסטים נכתבים רק אם יש בהם צורך. אנשים לא כותבים למגירה, ואם הם כותבים למגירה, זה לא נשמר. זאת אומרת, כל טקסט כתוב משקף פונקציה חברתית מסוימת. ולכן, שמאחוריה כמובן זה עוד פעם סוגיית הקרחון.
אפילו קטע קטן כתוב, מאחוריו יש מערכת תרבותית וחברתית שלמה שתומכת בקיום של הדבר הזה. וגם בעיקר המגילות האלה נמצאו מגולגלות בתוך קדים שהוטמנו במערות, זאת אומרת, מישהו שם אותם שם, נכון. הם לא מצאו אותם בזבל. נכון. זה נכון בעיקר לגבי מערה מספר 1, במערה 4 נמצאו פירורים ופרגמנטים, נראה ששם פחות היה שימור בקדים, אבל זה לגמרי נכון לגבי מערה המספר 1. אז אנחנו מגיעים שוב באמת מכיוון אחר לעניין התוכן. אז קודם כל, כפי שכבר אמרנו, חלק גדול מאוד מהאוסף זה ספרי מקרא, וכמעט כל שאר מה שיש לנו באוסף הוא סובב מקרא. סובב מקרא זה דבר מורכב, זאת אומרת, יש לנו, סובב מקרא זה מתחיל ממש פירושים על ספרי מקרא, בעיקר ספרי נביאים וגם מזמורי תהילים. זה מה שמכנים פשרים, נכון? נכון, נכון, וזה בעצם הדוגמאות הקדומות ביותר שיש לנו לפירושים על מקרא, וזה דבר מאוד מיוחד ויוצא דופן, כשמשווים את זה לסוג אחר, עוד יותר נפוץ של טקסטים שיש לנו, שהוא טקסטים שהם משכתבים את המקרא. בעצם בימי בית שני, נוצר מעין, זה לא בדיוק ז'אנר, בואו נקרא לזה מין מודוס ספרותי, שכאשר אדם כותב חיבור, שהוא שואף שלחיבור הזה יהיה מעמד ותפקיד וסמכות בתרבות בת הזמן, הוא צריך בעצם לקחת קטע מן המקרא או דמות מן המקרא בתור הבסיס של החיבור הזה. אז אם אני רוצה להציע לוח שנה חדש לעם ישראל, אני צריך להראות שהוא בעצם קיים מקדמת דנא, ולכן אני, בתור המחבר הקדמון הזה, כותב ספר כמו ספר היובלים, חיבור בין המאה השנייה לפני הספירה, שבעצם מספר מחדש את סיפורי ספר בראשית וחצי ספר שמות, אבל אחד החידושים העיקריים שלו זה שכל אפיזודה הוא משבץ בתוך נוסחה שמתארכת את הטקסט הזה לפי לוח שנה מיוחד במינו, לוח שנה בין 364 ימים בדיוק, לא פחות מזה, לא יותר מזה, לא בדיוק לוח שנה שמשי, לא לוח שנה ירחי, אבל כל ההיסטוריה מבריאת העולם ועד יציאת מצרים בעצם מעוגנת בלוח שנה כזה. אם אני כותב חיבור כמו מגילת המקדש למשל, חיבור שבחלקו משכתב את ספר דברים, ובכלל מציע נוסח משולב של חוקי התורה, לא בפיזור כפי שהם בתורה שלנו, אלא בצורה מרוכזת, כל החוקים שקשורים לנושא מסוים מרוכזים בפסקה אחת, אז הוא... לא חלוקה בלתי הגיונית, יש לומר. הגיונית מאוד, אגב מאוד מזכירה את הרמב"ם, כן? מאות רבות של שנים לאחר מכן, שעשה אותו דבר, אבל במשנה תורה, אבל בסופו של דבר, הוא כותב את התורה מחדש, והדבר המעניין שהוא כותב אותה בגוף ראשון, מפי אלוהים. זאת אומרת, יש לנו תופעה תרבותית די רווחת של שכתוב המקרא. וזה מביא אותנו כאן לשאלה עכשיו רעיונית. אנחנו רואים כאן שני מודוסים של חיבורים סובבי מקרא, שכתובים של המקרא, לפעמים אפילו בגוף ראשון מפי אלוהים, לעומת פירושים על המקרא מצד שני, ובעצם שתי הצורות הספרותיות הללו משקפות שתי עמדות שונות, הייתי אומר כמעט הפוכות, כלפי המקרא והסמכות הרוחנית של המקרא. כי מי שכותב, משכתב את המקרא, או את מה שאנחנו קוראים מקרא, אז בעצם הוא נכנס בנעליים של מחברי המקרא, בנעליים של משה, בנעליים של הנביאים, בנעליים של האנשים שכתבו את ספרי התורה, הנביאים והכתובים. שלא לומר בנעליים של אלוהים, סליחה על הביטוי המזעזע. כן, נעלי הבית שלו, או המגפיים, כיוון שאנחנו נמצאים עכשיו בחורף. אז יש תודעה של המשכיות לעומת תקופת המקרא. אנשים מרשים לעצמם לכתוב מחדש את מה שכבר מונח לפניהם. לעומת זאת, מכתיבה של פירוש על המקרא, משתמעת תפיסה אחרת לגמרי, תפיסה של מרחק. אם אני כותב פירוש על ספר נבואי, כמו חבקוק, יש לנו פירוש כזה שנקרא פשע חבקוק, אז אני בעצם אומר לעצמי וגם לקוראים שלי, חבקוק במקומו ובכבודו עומד, כן? ואני נמצא במרחק ממנו, כן? ואני בעצם מנסה להבין מה שהוא כתב, אבל אני לא שם את עצמי במקומו. זאת אומרת, כאילו, יש פה שתי תפיסות בעצם שאומרות, אחת אומרת, העידן הזה עוד לא נגמר. נכון. זאת אומרת, העידן של דבר השם שמתגלגל ועוד מתגבש וזה וזה, אני, הכותב, אני עוד חלק ממנו. נכון. לעומת איזושהי תפיסה שאומרת, העידן הזה נגמר, עכשיו אנחנו רק מפרשים אותו. נכון. ופה בעצם משתקפת מחלוקת עוד יותר עקרונית ובסיסית על השאלה, איזה בכלל מידה של תקשורת יש בינינו, בני אדם, לבין האל והכוחות הסובבים אותו.
חלק מהאנשים סבורים שאלוהים ממשיך לתקשר ישירות עם בני אדם, וחלק כבר איננו סבור את הדבר הזה, ואומר, אנחנו צריכים למצוא דרכים עוקפות. מדוע נוצרת בכלל המחלוקת הזאת? כי לפי ספרי המקרא עצמם, היה עידן עד חורבן הבית, שבו אלוהים דיבר עם בני אדם. עם האבות הוא דיבר כדבר איש אל רעהו, כן? 1 ל-5 דקות אלוהים מדבר עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב. בתקופות מאוחרות יותר הוא מדבר דרך נביאים, כן? הנביאים הם בעצם מין תחנות ממסר כאלה שמעבירות מסרים מאלוהים לעם ומהעם לאלוהים, אבל יש ערוץ תקשורת פתוח. יש לנו גם ספרי נבואה שמשקפים את סוף ימי הבית הראשון, תקופת הגלות וראשית ימי בית שני, שיבת ציון, ספרים כמו חגי וזכריה, אבל אנחנו רואים, הספרים האלה הרבה יותר קצרים. לעומת ספר ישעיה או ספר משהו בספרים גדולים, חגי הוא ספר קטנטן של 2 פרקים. הדיבור יותר מצומצם כבר. הדיבור נחלש, הממסר נחלש, וזה ספרים מהתקופה הפרסית. וכשאנחנו מגיעים לתקופה ההלניסטית והרומית, אנחנו רואים גם מתוך המקורות, גם מתוך כתבי יוסף בן מתתיהו, עדיין יש אנשים שתופסים את עצמם כנביאים, אבל כבר אין הסכמה חברתית על המעמד הזה שלהם. יותר ויותר אנשים אומרים, טוב, אני לא יודע אם אלוהים באמת מדבר איתו או דרכו, אני סתם חושב שהוא משוגע, אולי הוא צריך אשפוז, אולי... יש כבר מערכת שלמה של אלטרנטיבות. שזה מה שאנחנו אומרים היום על אנשים שטוענים שאלוהים מדבר איתם. כן, ועדיין יש אנשים שמרגישים שאלוהים ממשיך לדבר איתם, אבל ההבדל לעומת ימי הבית הראשון, זה שכבר אין על זה הסכמה חברתית. החברה כבר איננה מוכנה לקבל כמכלול, שאכן האנשים האלה הם תחנות ממסר בין האלוהי לאנושי. אז אתה בעצם אומר שעצם זה שיש את שני הסוגים האלה, של הכתבים בתוך האוסף הזה, אתה אומר, זה משקף את תחנת המעבר הזאת, זאת נכון. עדיין תקופה שיש את שניהם. נכון. ואני רוצה להוסיף לכאן עוד מרכיב, כי התמונה עוד לא מספיק מורכבת, והמרכיב הזה הוא הטקסטואליזציה של ספרי המקרא, העלאת ספרי המקרא על הכתב וההתקדשות ההדרגתית שלהם. מכיוון שאם אנחנו מסתכלים על ספרי הנבואה המקראיים, אנחנו רואים, אף על פי שהם עצמם כתובים, הם מתארים את מעשה הנבואה בתור מעשה שבעל פה. אלוהים מדבר עם בני אדם, הנביאים מדברים אל העם. רק פה ושם, במקומות כמו ירמיה פרק ל"ו, עולה התפיסה שאת הדברים האלה כותבים, אבל זה תיעוד משני. במעבר מהתקופה הפרסית לתקופה ההלניסטית, אנחנו רואים שהספרות הזאת עוברת טקסטואליזציה. היא מתחילה לעלות על הכתב, מתחילה להימסר ככתבי יד, ושאלת המסירה הופכת להיות גם קשורה בטבורה בשאלת הסמכות. כי אם אנחנו כבר רואים שיש טקסט כתוב של דברי אלוהים, כן? אז אולי אנחנו כבר פחות צריכים את הנביא שיתווך בינינו לבין האל, כשאני לא יכול לבדוק מה באמת נאמר לו. אבל אני כן יכול לפתוח את המגילה ולראות מה בדיוק נכתב. שזה נורא מעניין, כי בדרך כלל מדובר על התהליך הזה, כשהתורה שבעל פה עוברת להיות תורה שבכתב, נכון. כאילו שצריך כבר להתחיל לכתוב אותה, כי כבר קשה לשאת אותה בעל פה, אבל אתה בעצם אומר שאותו דבר קרה לתורה שבכתב. נכון. שהיא בעצם הייתה בעל פה בהתחלה. ונוצר גם היזון חוזר. ככל שהטקסטואליזציה הלכה וגברה, אז בעצם נוצר היזון חוזר שהשפיע על, הייתי אומר, על החלשת הסמכות של המסורת שבעל פה. ואז בעצם זה ההקשר שכנראה בתוכו נוצר הפער הזה בין התפיסות, ממשיכים להיות אנשים שמאמינים בכוחה של המילה הדבורה, בכוחו של הדיבור האלוהי, אבל יותר ויותר אנשים גם אומרים, אוקיי, יש לנו ערוץ אחר להבין מה אלוהים רוצה מאיתנו, וזה הערוץ של הטקסט הכתוב. כי אם אלוהים אמר לנביא לכתוב אותו, כנראה שיש לו משמעות נצחית. הוא לא היה נכון רק לשעתו, הוא נכון לעולמי עד. וכך נוצרת בעצם דינמיקה תרבותית חדשה לחלוטין. חדשה לחלוטין. בעצם נוצרת לנו בארץ יהודה, בעיקר כאמור בתקופת המעבר הזאת מהתקופה הפרסית לתקופה ההלניסטית ועוד יותר לתקופה הרומית, נוצרת בעצם מערכת תרבותית חדשנית מאוד, שאין לה תקדים בעולם העתיק, מבחינת החשיבות שיש בה לכתבי הקודש. כן? אנחנו נמצאים בעולם, צריך לומר, עוד תרבויות מהעולם העתיק היו להם טקסטים מקודשים, כמובן, היו דברים כאלה גם בעולם היווני, גם בעולם המסופוטמי, גם בעולם המצרי, אבל בכל המקומות האלה, המוקד של הזהות הדתית, בסופו של דבר היה מעוגן במקדש מסוים, באובייקט פולחני מסוים, בפסל של אל, או בפסלים אחרים, או בייצוגים של נוכחות האלוהית על פני הארץ. כמו שבאמת היה בבית ראשון. נכון. גם בבית ראשון היה דביר, ובדביר היה ארון, והיו קרובים, כן? אז היה אובייקט פולחני שניצב במרכז,
מה בדיוק הוא מייצג, זאת שאלה לסדרת שיחות ארוכה, אבל לא נעשה את זה עכשיו. אבל בימי הבית השני, לפי כל המקורות וגם לפי התודעה של בני ארץ יהודה עצמם, הכלים הללו, כלי הפולחן העיקריים של המקדש, לא חזרו איתם מבבל. כן? כאשר הם חוזרים... שזה אני לא בטוחה שכל הצופים שלנו יודעים, אני אגיד בסוגריים, אני לא בטוחה שאני ידעתי את זה גם. אז זה מה שאומרים לנו, יש לנו רשימת הכלים שהובאו חזרה מבבל בספר עזרא ונחמיה. לא בטוחה שעברתי על הרשימה הזאת אי פעם. כן, כוללת, זה כמו רשימת תחולה לביטוח. כן, בדיוק, גם על זה אני לא עוברת. יש שם כל מיני וזות וסכו"ם. אבל מה אין שם? אין שם ארון, אין שם כרובים, אין שם כלום. כאשר בתקופה ההלניסטית, ובוודאי בימי הורדוס, כאשר מחדשים ועושים שיפוץ גדול ובעצם מקימים את המקדש מחדש, מייצרים את כל הכלים לפי המפרט שיש לנו במקרא, אבל לא מכניסים פנימה, להוציא הארון והכרובים, שהתפיסה היא שכיוון שהם נעלמו, אסור לנו לשחזר אותם. אסור לנו לשחזר אותם, ולכן הדביר אכן היה ריק לחלוטין. אבל, ופה הדבר המעניין, אני חושב שגם ריתק את בני העת העתיקה מחוץ לארץ יהודה. הממד החומרי של הדת היה אם כן חסר. לא היה אובייקט פולחני, היה מקדש, הייתה עבודת קורבנות, אבל כאילו העיקר היה חסר מהמרכז של המבנה הזה. לעומת זאת נוצר מוקד חלופי של זהות דתית, הוא המוקד הטקסטואלי. כתבי הקודש הפכו להיות ייצוג של הנוכחות האלוהית בעולם שלנו. אז נוצרה מערכת פולחנית שכמובן התעצמה מאוד מאוד אחרי חורבן הבית, כאשר גם מקדש כבר לא היה. כן, זה אפילו מרפרר את החפץ שנקרא ארון הקודש, נכון. שבו יש את הטקסטים המקודשים. נכון, אבל המוקד של הארון זה דווקא הטקסטים שבתוכו, כן. וכבר לא אובייקט מסוים כמו הארון והכרובים. אז אנחנו רואים שעוד בימי הבית נוצר בעצם עוד פעם מוקד מפוצל של הזהות הדתית, יש מקדש עם מערכת קורבנות שסביבו, אבל יש כתבי קודש שבהם ודווקא בהם מתגלה דבר האלוהים לאדם, ולכן יש לנו קבוצות, כמו הקבוצה הזאת שישבה בקומראן, שהאנרגיה, הייתי אומר, הרוחנית שלהם עבר דווקא למוקד הטקסטואלי. אנחנו מדברים פה על קבוצה שלפי כתביה נתקעה את עצמה, במידה מסוימת לפחות, מפולחן הקורבנות במקדש, שמפסיקים להאמין בתוקף הדתי שלה, אבל הם מקדישים את חייהם ללימוד המקרא, לפירושו, אולי גם לשכתובו, כן? ודרך לימוד הטקסטים הם מנסים לצרוף את זהותם הם. טוב, זה באמת מהלך מרתק שבאמת ראוי לדבר עליו בנפרד, וזה בכלל כל הגלגולים של הנוסחים גם המקראיים ושל המאבקים על הנוסח הסופי עד שהוא מתגבש וכולי. אבל בוא נחזור רגע לקראת סיום, כי כאילו, אתה יודע, כמעט לא נשאר לנו זמן לדבר בסוף על מה באמת אנחנו, חוץ מכל מה שלמדנו עד עכשיו, שזה באמת המון, מה אנחנו לומדים על האנשים האלה בעצמם, על העולם הרוחני שלהם, על התפיסות הדתיות שלהם, על התפיסות התיאולוגיות שלהם, שזה משהו שלא בא לידי ביטוי דווקא בספרות המקראית וגם לא בספרות הפרשנות והסובבת מקרא, אלא יותר בספרות הכיתתית, יותר במנגנונים שלהם, בקבצים שהם עצמם ייצרו מתוך תפיסת העולם שלהם. כן, אנחנו רואים, קודם כל אנחנו רואים שהם חיים בתוך עולם של פלורליזם טקסטואלי הרבה יותר נועז ממה שנדמה לנו. כפי שדיברנו גם קודם, יש להם נוסחים שונים של ספרי המקרא למשל, זה מצב שכבר לא קיים היום. זאת אומרת, היום, בגלל קדושת הטקסט, יש הקפדה יתרה על העתקתו המדויקת. לעומת זאת, בימי הבית השני, הייתי אומר, בגלל קדושת הטקסט, סופרים מרשים לעצמם להכניס תיקונים, שינויים ושיפורים, כמובן מנקודת מבטם הם לא משנים, אלא רק מחזירים את זה לאחור, על האמת. מחזירים מטרה ליושנה, אבל התוצאה הסופית היא שיש ריבוי של נוסחים טקסטואליים של המקרא, והריבוי הזה של טקסטים בעצם משקף גם את ריבוי העמדות והדעות. כן? כמובן, הם משוכנעים שהם צודקים וכל האחרים טועים, אבל גם האחרים משוכנעים שהם צודקים וכל האחרים טועים, אבל הם חיים, אם כן, בתוך מתח של ויכוח מתמיד על השאלות החשובות ביותר לזהות האישית שלנו. עוד דבר שאנחנו לומדים מהקבוצה הזאת, זאת קבוצה שהייתי אומר, לא רק הקבוצה שיפה בקומראן, אלא הספרות בכלל שנמצאה במגילות, במערות של קומראן, היא ספרות שמשקפת עולם שבהרבה בחינות, עולם שמשקף תפיסה שאנחנו קוראים לה תפיסה אפוקליפטית. אלה אנשים שחיים בתודעה שהם חיים על קו הקץ. ההיסטוריה מורכבת משלבים שמובילים למטה, אנחנו נדמה לנו שעכשיו גרוע, אבל יהיה יותר גרוע, ואז יהיה עוד יותר גרוע. ואז יהיה הסוף. ואז יהיה הסוף. אז ההיסטוריה תגיע לקיצה, ויהיה כל כך גרוע שרק האל יכול להושיע אותנו. אם כן, הם מצפים לתחושה שהגאולה קרובה, כן? וכמו שאמר מורי המנוח, שמריהו טלמון,
הם חיים בתחושה שאחרית הימים זה לא בעוד 1000 שנה. אחרית הימים זה מחר. מחר בבוקר. ואם לא מחר, מחרתיים. מחרתיים. כאשר אנשים חיים בתודעה כזאת, הם חיים במתח רוחני מאוד מאוד גדול. הם מצפים בכל רגע לשינוי סדרי עולם. ולכן כל דבר יכול להיות הניצוץ שיגרום להתפוצצות. זה למשל, התודעה הזאת שבה חיים הרבה אנשים בתקופה הזאת, הרבה יהודים בתקופה הזאת, הוא גם מסביר לנו מה קורה באמצע המאה הראשונה לספירה. אני מזכיר שבאמצע המאה הראשונה לספירה מופיעה דמות נוספת שטוענת לקשר מיוחד עם האלוהים, זו דמותו של ישוע, ונוצרת סביבו קהילה של מאמינים שגם לא מוכנה לקבל את מותו בידי הרומאים היהודים, ובעצם נוצרת לנו קבוצה דתית חדשה, שבהתחלה היא עוד זרם אפוקליפטי בתוך היהדות, אבל די מהר היא הופכת להיות כבר דת חדשה, והיא נוצרת בדיוק מהמתח הזה. התחושה שבעצם הסוף כבר הגיע. רק הוא לא ניכר במבט ראשון, הוא תלוי הרבה בעבודה הפנימית שבלב. אז אתה בעצם אומר שהטקסטים האלה, אני יודעת, ספר המלחמה ומגילת בני האור בבני החושך וכל אלה, הם בעצם באיזשהו מקום ספרות טרום נוצרית, שיש בה את אותם אלמנטים של משיחיות ואפוקליפסה ומלחמת הטובים ברעים וכולי, עוד לפני ישוע. כן, אבל לא הייתי אומר שהיא טרום נוצרית, למרות שכרונולוגית זה נכון, הייתי אומר, הם משקפים לנו חברה יהודית שחיה במתח אדיר, והמתח הזה בסופו, בעיקר סביב חורבן הבית הראשון, מגיע לידי פיצוץ. כי באמת, מהרבה בחינות, העולם הגיע לקיצו. העולם התרבותי שהם הכירו, הגיע לקיצו. וקבוצות שונות בתוך החברה היהודית הסיקו מסקנות שונות ואפילו מנוגדות מהדבר הזה. הייתה קבוצה, או היו קבוצות, כמו הקבוצות שהאמינו במשיחיותו של ישו, שאמרו, אוקיי, העולם הגיע לקיצו, ועכשיו צריך לעשות חישוב מחדש איך להתקדם הלאה, מחוץ לעולם היהודי. והיו קבוצות אחרות בתוך העולם היהודי שאמרו, אוקיי, אנחנו אם כן רואים שכל המתח האפוקליפטי האדיר הזה היה בלתי אפשרי להכיל אותו, אז אנחנו צריכים לעבור לנסח את החיים שלנו במושגים אחרים, במושגים שהם הרבה יותר מושגים, הייתי אומר, הלכתיים של שמירת מצוות, ולכן אנחנו בעצם נמנעים עכשיו מהמתח הרוחני הזה. אבל כשאנחנו מסתכלים על מגילות קומרה, אנחנו רואים את העולם הרוחני שהוליד את הגישות השונות האלה. הן טרום נוצריות, זה נכון, אבל באותה מידה הן טרום חז"ליות. כן. בדיוק באותה מידה. אז זה מתקשר לשאלה, איך היהדות שלנו היום מושפעת מתפיסות העולם שהסתובבו אז באזור מדבר יהודה, ואני חושבת שאי אפשר לסיים בלי להזכיר גם את שירי עולות השבת, שהם כאילו גם איזשהו פרויקט מיוחד שלך, נכון? כן. שגם בהם יש איזשהם תפיסות טרום חז"ליות. כן. אז זה חיבור, שירי עולת השבת, שהוא חיבור באמת קרוב מאוד לליבי, ואני עובד על מהדורה ופירוש חדש שלו, זה חיבור ליטורגי, זה חיבור תפילה, שהתגלה בעותקים רבים, כן, ב10 עותקים במערות קומראן. אגב, יש גם עותק אחד ממצדה, דבר מעניין שמראה על קשר מסוים בין האתרים. זה חיבור שמתאר לנו בדרך התפילה, בעצם המוקד של העניין שלו הוא מה קורה במקדש השמימי. אז הוא מניח שכמו שיש מקדש בארץ, יש גם מקדש בשמיים, והם שיקוף אחד של השני, וגם שם יש כהנים, שהם המלאכים, וגם הם מבצעים פולחן, אבל לא הקרבת קורבנות, כי עם אמירת דברי שיר ושבח לאלוהים באופן בלתי פוסק. אבל אחד הדברים המעניינים בתמונה הזאת של המקדש השמימי, זה שהמקדש השמימי הוא שונה מהמקדש הארצי בכך שהוא עצמו מקדש חי. זאת אומרת, הקירות, הקורות, התגליפים, הכרובים, כל הדברים האלה גם הם ישויות שיש בהם רוח חיים, הם בעצם סוג או קבוצות של מלאכים, וגם הן משתתפות באמירת שירי השבח וההלל לאלוהים באופן בלתי פוסק. ואנחנו רואים פה תמונה מאוד חיה, גם היא בדרכים שונות מושפעת מהתמונה האפוקליפטית שתיארתי קודם, והיא תמונה שמשקפת לנו נהייה מאוד עמוקה כלפי העולם העליון. כן? זה חיבור שכותבים אנשים שבמובן מסוים כבר מוצאים פחות עניין בעולם הארצי, ומרכזים את תשומת הלב שלהם במה שקורה בעולם העליון, מתוך ניסיון להתקרב אליו, לגעת בו, להקביל אליו. בקיצור, אותם מגמות שאנחנו קוראים להם בשם מיסטיקה. כן? ויש טענה שאני גם מסכים איתה, שבעצם זה אחת החוליות הקדומות ביותר בתולדות המיסטיקה המערבית. זה איזשהו משהו טרום קבלי, עוד לפני שהיא התפתחה הקבלה, כמו שאנחנו מכירים, מי שמכיר, מי שלא מכיר, זאת ממש מגמה טרום קבלית, לפני... נכון, נכון. יש קווי דמיון מעניינים, מורכבים מאוד לספרות ההיכלות, שהיא הרובד הקדום במיסטיקה היהודית.
כן חז"ל, לא חז"ל, גם זה יש ויכוח, אבל אנחנו רואים שבעצם הרבה מאוד מהתופעות הרוחניות שקיימות עד עצם היום הזה ביהדות, בנצרות, בעולם המערבי בכלל, השורשים שלהם נעוצים במציאות הגועשת הזאת של תרבות ימי בית שני. אז הטקסטים האלה הם טרום חז"ליים, הם טרום נוצרים, הם טרום קבליים, הם טרום הרבה דברים, ובעצם המתח הרוחני האדיר הזה שמשתקף בטקסטים, ממשיך להזין את התרבות שלנו עד עצם היום הזה. ובכלל, עצם העובדה שיש פה קובץ של תפילות, עוד בכלל, בזמן שבירושלים יש מקדש עם קורבנות, שבכלל אנחנו רגילים לחשוב שתפילות נולדו כתחליף לקורבנות, נכון. אז אנחנו רואים שזו תחרות שמתחילה כבר במקביל. נכון. עוד המקדש עומד על תילו, וכבר יש קבוצות בארץ יהודה עצמה של יהודים שמתנתקים נפשית מהמקדש הקיים, ומייצרים מערכת פולחנית אלטרנטיבית שלא תלויה בבניין. אז אני חושבת זאת אומרת, באמת, יכולנו להמשיך לדבר על זה עוד שעות רבות, אבל חלק מהדוגמאות האלה שנתת לנו עכשיו ללמה הטקסטים האלה מספרים כל כך הרבה, והשאלה, מה הייתה התפוצה שלהם? האם הם נכתבו במקום או שהם באו מבחוץ, היא שאלה דרמטית לגבי ההשלכות של האם תפיסת העולם הזאת הייתה איזוטרית, ספציפית, מקומית, או שהיא הייתה יותר מפושטת ומקובלת ברחבי יהודה של שלהי בית שני? נכון, ולכן העובדה שאכן חלק מהטקסטים לא נכתבו במקום, העובדה שיש קשרים בין קומראן לאתרים אחרים כמו מצדה, אלה עובדות שמראות לנו שהאוסף הזה מקומראן משקף תופעות רחבות יותר. הוא לא מוגבל לקבוצה הכיתתית, הקיצונית שישבה בסוף העולם הזה, אלא הם משקפים מגמות רחבות יותר, וככל שהתפוצה היא רחבה יותר, ערוצי המסירה של הרעיונות האלה יכלו להיות מגוונים יותר, מורכבים יותר. צריך להגיד, רוב ערוצי המסירה הללו נסתרים מעינינו. פתאום פה ושם מתגלה עוד משהו, אבל עובדה למשל שבגניזת קהיר, 1000 שנים אחרי חורבן קומראן, עולים שני עותקים של ספר ברית דמשק, שהוא בלי ספק חיבור כיתתי שהיה קשור לקבוצה שישבה בקומראן עצמה. וכן הלאה, זאת אומרת, ואנחנו יודעים היום על עוד כל מיני קישורים כאלה, זאת אומרת, הדברים מתפשטים, רוב הערוצים כאמור נסתרים עיניים, מתחת למים, הקרחון שמתחת למים, אבל פה ושם פתאום עולים דברים, ולרעיונות יש דרכים משלהם, הם מתגלגלים, ואי אפשר לעצור אותם. מסתבר שיש קרחונים גם במדבר יהודה. יש קרחונים במדבר. ובעיקר, מה שאמרת על העבר, שהוא בעבר, אז העתיד הוא גם בעתיד, ומי יודע מה יהיה בעוד 5 שנים, ואיזה עוד טכנולוגיות יחשפו בפנינו, מחקר שיגלה עוד ועוד על התקופה המרתקת והגועשת הזאת של שלהי בית שני במדבר יהודה וביהודה בכלל. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, פרופסור נועם מזרחי, שהיית איתנו היום. תודה רבה, אפרת. ותודה גם לטכנאי השידור אריאל זמר, לצלם עידו כהן אלורו, למפיק חגי נחום שווד, לתאורה, האיש של התאורה, זקי קוואסמה, ולעורך התוכן שלנו יאיר יעקב, ולמלווה האקדמי שלנו, דוקטור חגי משגב. ותודה לכם שהצטרפתם אלינו. להתראות.